טוב לכם, מאזינים ומאזינות יקרים. אתם איתנו בלילה פלוס, והשבוע כבכל שבוע אנחנו בתוכנית רוויית תובנות ועצות לזוגיות ובכלל, כמובן מוזיקה משובחת. תחילה, לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לדבר קצת על רקע אולימפיאדה. לאור התגובות המבזות שנתקלתי בעודי משוטטת בחלל האינטרנט, אני רוצה לברך את הספורטאים והספורטאיות שלנו שמציגים אותנו בכבוד רב בלונדון. להזכיר, זה לא משנה איזה מקום אתם מגיעים, לפעמים מתפקשש, עצם זה שאתם משתתפים זה כבר כבוד עצום למדינת ישראל. אז הלילה אנחנו נארח איתנו באולפן את הסקסולוגית שירלי דגן, האסטרולוגית שפרה אבנטוב, ולקינוח את השפית דינה אלדשטיין. ואז רגע לפני שאנחנו נתחיל לדבר עם האורחת הראשונה שלנו, אין דרך טובה יותר לפתוח את התוכנית מאשר עם מייקל ג'קסון. פרילר, הזנה מצוינת. רוצה להגיד שלום לסקסולוגית שירלי דגן. לילה טוב, שירלי. לילה טוב גם לך, דנה. בואי תספרי לי מה הבאת לנו הפעם, על מה את הולכת לדבר איתנו הלילה. טוב, הלילה נדבר על מה באמת עומד מאחורי המשפט. לא היום, כואב לי הראש. האם היא מנסה לנפנף אתכם? האם באמת כואב לה הראש? אולי בכלל יש לה מאהב? שירלי, זה היה מרושע. אני צופה תוכנית פיקנטית ללילה. בוודאי. אז בואי תגלי לי ולכולנו, איך אפשר לדעת באמת את, את האמת? טוב, אם יצאתם באותו ערב, ובמיוחד אם שתיתם, רוב הסיכויים שכאב הראש יהיה אמיתי. אבל אלכוהול רק עושה לנו יותר חשק. בנות, שימו לב. נכון שאלכוהול ישמח לבב אנוש, אז הוא ישמח לבב ישאף יותר. כך נאמר במאמר שקראתי בדיוק היום באינטרנט. באמת? דווקא אני חושבת שאלכוהול מעייף, אותי עושה עייפה. תראי, יין, אם שותים אותו על כבר ריקה, הוא ישר מפיל אותך למיטה. את צריכה לוודא שאכלת טוב טוב לפני שאת שותה אותו. לכן גם מומלץ לשלב יין עם ארוחה, את יודעת, ארוחה נחמדה. אז זה יכול להיות נחמד אם יצאת עם בן זוגך לארוחת ערב רומנטית. והאלכוהול ישפיע באופן חיובי בעיקר על מי שרגיל לשתות אותו. זאת אומרת, אם את לא רגילה ואת מתפרעת, אז ההשפעה עלולה להיות לא נעימה בכלל. על פי רוב, במידה ויש הצעות אטרקטיביות, ההיענות תהיה מיידית. טוב, את יודעת ששיקורים פתאום כולם נראים הרבה יותר אטרקטיביים. ודאי, זה את יודעת נפלאות האלכוהול. בכל זאת חשוב לוודא שבני הזוג לא שותים יותר מדי, אלא מספיק, כדי את יודעת איך אומרים, לתפוס ראש. כן, לתפוס ראש, כמו שבני נוער בימינו אומרים. בדיוק. טוב, אוקיי, אז אני מבינה מה את אומרת. אבל עוד שאלה יש לי. אם יוצאים לחתונה או למסעדה, או משפחתי, שותים כוס יין אחת, אולי יותר, ואת יודעת, מגיעים הביתה, ופתאום הגברת טוענת שכואב לה הראש. טוב, במקרה כזה, ללא ספק, הסירוב נובע מכעס שיש לאישה כלפי הגבר שלה.
גברים, אם אמרתם מילה לא במקום, כוס יין אחת תספיק כדי להפגין את כל הכעס שיש לאישה. את יודעת, אנחנו לא יכולות יותר מדי להחזיק בבטן, במיוחד אחרי שאנחנו שותות. אז כן, ואת יודעת, זה יבוא לידי ביטוי בדרך כלל במקום שהכי כואב להם. כן, אה? טוב, מעולה, ואיך אנחנו יכולים לדעת אם לבן או בת הזוג יש מאהבת? טוב, אצל בן זוג יש כמה סממנים שתמיד גורמים למחשבות. הוא פתאום יתחיל להשקיע, זה, את יודעת, כל עוד הם לא היו משקיעים עד עכשיו. שנים הוא לא גילח זקן, לא משנה כמה התחננת, ופתאום הוא כן מחשיד. מביא לך פרחים אחרי שכל הזמן הוא טען שזה בכלל בזבוז כסף. אז מה, אז אני צריכה לדאוג על הלוזי שלי? תראי, אם הוא כל הזמן מביא לך פרחים, אז את לא צריכה, צריכה אפילו להגיד תודה. אבל אם זה גבר ש-20 שנה לא טרח לקנות ורד לאשתו, ופתאום הוא התחיל כל יום שבת להביא לה זרים שלמים, זה קצת, אני הייתי חושדת. בדבר אנשים, לעולם לא תדעו. טוב, אין ספק שאנחנו אנשים הרבה יותר מתוחכמות מהגברים, אבל הגברים, אתם שמעתם? לעולם לא תדעו, אז אולי כדאי שתתחילו לפקוח את העיניים, לפחות עין אחת על האישה. אז טוב, שירלי, תודה רבה לך. תודה לך. ועכשיו אנחנו נעבור ללהקה שלא רוצה לסגור עיניים, אירוסמית. I don't want to miss a thing. Lost in this moment.